דמרה. כל הכבוד אומר. ככה, יפה מאוד. תמר. הורים, אתם יכולים לעשות את התרגיל הגמישות על הבמה, אפשר לחלוץ נעליים, אנחנו עושים על המזרונים, כל הורה מביא לעצמו מזרון, עושים הורה וילד על מזרון. נראה לכם שסיימנו את זה ב-20 דקות פעילות? כל הורה לוקח לעצמו מזרון, כן? חלק יכולים להיות על הבמה, חלק על הרצפה, כל הורה נעבור לירון.